מתחיל מהתחדשות הנבואה בעזרת השם, ויש כאן דברים מיוחדים. אני רק מזכיר את הכתוב ספר מלאכי, זה ממש הפסוקים האחרונים של נבואה. כן, מאז כבר לא זכינו. זה כתוב שם, מצד אחד, שירבו תורת משה על פיו. שם קוראים יותר בחורב על כל ישראל, חוקים ומשפטים. מצד שני כתוב שם, ממש אחרי הפסוק הזה, הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא לפני ביום השם הגדול והנורא. כלומר, מצד אחד, משה עבדי, הראשון של הנביאים שלנו. מצד שני, אליהו הנביא, שעתיד לבוא, כאילו הכתבות של הנבואה. גם האבות היו נביאים עוד לפני משה רבנו, אבל שליחים נביאים, שליחים לאומה, מצד אחד משה, מצד שני אליהו הנביא. וזה אומר לנו הנביא האחרון, ששמענו את כל הנבואה מפיו. מי זה מלאכי? שם כזה מיוחד. השאלה מי זה? זה לפי הסדר לפי הסדר של הכתובים, כן, יש חגי, חיהו, מלאכי, אז הוא כאילו האחרון. אז יש מחלוקת בחז"ל מי זה. אמר רב, מלאכי זה מרדכי. ולמה נקרא שמו מלאכי? שהיה משנה למלך. מרדכי יהודי? כן. רגע, יש עוד דעות. בינתיים אני אומר לך מה שרב אמר. אז כיוון שהוא היה משנה למלך, והמילה מלאכי דומה למלכות, אז... אבל עליו שואלים קושייה. זה גמרא במסכת מגילה, מה שאני קורא. שואלים קושייה על רב, אם הוא אומר שזה מרדכי, יש ברייתא שכתוב, ברור, מונים כמה נביאים שהיו באותה תקופה. ברוך בן נריה, ושריה בן מחסיה, ודניאל איש חמודות, ומרדכי בלשן, זה מרדכי היהודי, וחגי, זכריה ומלאכי. כולם נתנבאו בשנת 2 לדריווש. אז רואים שמונים כאן בתוך הרשימה גם את מרדכי וגם את מלאכי. הסימן שמרדכי זה לא מלאכי. אז יש שואלים קושייה על רב. נשארים בקושייה. אולי רב יש לו איזה תירוף? צד שני, יש דעה אחרת, תניא, רב יהושע בן קורחה אומר, מלאכי זה עזרא. והחכמים אומרים, מלאכי שמו. כלומר, רב יהושע בן קורחה אומר, שמלאכי זה עזרא. וחכמים אומרים, לא. יש נביא מיוחד שקוראים לו מלאכי, זה השם שלו, זה לא עזרא ולא מרדכי, זה מלאכי. אמר רב נחמן בר יצחק, מסתברא כמאן דאמר מלאכי זה עזרא. למה אומר רב נחמן בר יצחק, למה הוא ככה נוטה לאומר? כי הוא מכריע כמו רבי יהושע בן קורחה, שזה עזרא. הוא אומר, לא מכריע, הוא אומר מסתברא. כי כתוב בנבואתי דמלאכי, יש שם ביקורת, אני לא קורא את הכל, ביקורת
ספר מלאכי, ביקורת על נישואים של עם נשים נוכריות. מצד שני, את הנושא הזה אנחנו מכירים בספר עזרא. כשעלו בשיבת ציון, הייתה תופעה כזאת, ועזרא פעל בעניין, לתקן את זה, אז זה רגליים לדבר, מסתמו, זה מה שאומר אנחנו ברבקה, כיוון שאנחנו מוצאים את הנושא הזה של טיפול בנושא של נשים נוכריות, נישואי נשים נוכריות, זה מצאנו בספר עזרא, ובספר מלאכי יש ביקורת באמת על הדבר הזה, אני צריך להיות, אז הוא מקשר את זה, הוא אומר שמסתבר באמת שזה עזרא. אבל ראינו שרבנן אומרים שזה נביא מיוחד שקוראים לו מלאכי. מצא דבר השם אל ישראל ביד מלאכי. אהבתי אתכם, אמר השם, ואמרתם במה אהבתנו. עונה הקדוש ברוך הוא, הלא אח עשיו ליעקב, נאום השם, ואוהב את יעקב, ואת עשיו שנאתי. ועשים את הרם שממה, ואת נחלתו לתנות מדבר. כי תאמר אדום רוששנו, ונשוב ונבנה חורבות, כה אמר השם צבאות, המה יבנו, ואני אהרוס. וקראו להם גבול רשעה, והעם אשר זעם השם עד עולם. ועיניכם תראינה, ואתם תאמרו יגדל השם מעל לגבול ישראל. כלומר, קודם כל הפסוק הראשון, ביד מלאכי. אז אומרים חז"ל, מכאן ראיה שהנביאים קיבלו את הנבואה שלהם בעצם עוד מהר סיני, וזה היה נמצא בידם, וכשהגיע הזמן להגיד את זה, אז הם אומרים את זה, כי הלשון הזה ביד מלאכי היא לשון מיוחדת. אז כאילו, לכן מכאן לומדים שהנבואה כבר הייתה בידו קודם, אבל הוא הוציא אותה לפועל כאן. הנשמה שלו הייתה בסיני, אני חושב שזאת הכוונה, לא הכוונה שהוא ממש הגוף הזה, הנשמה שלו הייתה בסיני, יש לה תעודה נבואית, אלוקית, ויוצאת לפועל לעת כזו. והנה המילה הראשונה שאנחנו שומעים מהנביא, זה אהבתי אתכם, אהבת השם לאמור, ושוב, זה בעל משקל מיוחד, ושזה הנבואה הראשונה שאנחנו שומעים מפיו של הנביא האחרון. אהבתי אתכם. נגיד אולי נוסיף עוד בסוגריים, בייחוד שאנחנו בימים של מגפה, ועדיין לא נבנה לנו גם בית המקדש. כאילו, ולמרות הכל, אהבתי אתכם, אמר השם. ואמרתם במאה, טענו, גם בהמשך הספר יש צורה כזאת של הצגת הדברים, הנביא אומר משהו והם שואלים אותו, במאה, טענו, ואז הוא עונה, זה בשם השם, זה לא הנביא, אבל שוב, זה בעל משקל, כשזה הנביא האחרון, זה פשוט, מה קרה אחרי שאין לנו כבר נביאים? טוב, אז היה רוח הקודש, ועל כל פנים יש בית המדרש. בית המדרש עם החכמים, הם ממשיכים למלא את המקום של הנהגת האומה. איך מדברים בבית המדרש? כל השפה של הגמרא. ואם תאמר, כן? קושייה וצירות. ואחר כך גם הראשונים, ואם תאמר ויש לומר. המשא ומתן של בית המדרש, אחת המידות שהתורה נקנית בהם היא שואל כעניין ומשיב כהלכה. צריך לדעת לשאול כעניין, ושאלה היא דבר שמעורר את החשיבה, ו-
שמשיב כהלכה. זה מהמידות של בית המדרש. אז כאן יש כאן בדיוק המעבר הזה לקושייה בצירות, שאלה ותשובה. טוב, אהבתי אתכם, אמר השם, ואמרתם במאה אהבתנו. שכורה, מה זה, איזה מין שאלה זאת במאה אהבתנו? אין ביטויים לאהבת השם את עמו. כל המציאות שלנו, יציאת מצרים, מעמד הר סיני, מניח הדבר הגדול הזה, או נשמע כמוהו, שם העם כל אלוקים, או ניסה לכם הדוגוי, כל ההיסטוריה של עם ישראל. אני חושב שיש מקום לשמוע את השאלה הזאת, ולהבין אותה ולשמוע אותה, לרגל הצרות שעברו על עם ישראל. כן, הגלויות, הנה הנביא האחרון, הנבואה נפסקה, עם ישראל גלה מארצו, היו צרות גדולות בזמן הגלות, כן, גלות בבל, אחר כך גלות בעשרת השבטים, אחר כך גלות בבל, אחר כך גלות חורבן בית שני, וכל הצרות שעברו עלינו מאז. אז במאה אהבתנו. נו, אז מה התשובה שלו? הלא אח עשיו ליעקב, נאום השם, ואוהב את יעקב, ואת עשיו שנאתי, ואשים את הרב שממה, ואת נחלתו לתנות מדבר. זה הדבר הראשון שמוזכר. ארץ אדום זה ארץ של שממה, לתנות מדבר. עשיו קיבל את ארץ אדום, ועם ישראל קיבל את ארץ ישראל. זבת חלב ודבש, בארץ אשר אבני הברזל, תחתום נחושת, כל השבחים של ארץ ישראל, השבחים הגשמיים, ויותר מזה השבחים הרוחניים של ארץ ישראל. אז הנה תראה, יש דבר יסודי שארץ ישראל נשארת הארץ של עם ישראל, זה השם שלה, זה המהות שלה. ועשיו קיבל לכתחילה את האדום, הרב שממה, קנות מדבר. זה דבר ראשון, זה מאוד חשוב לנו לזכור, הנה, ארץ ישראל זה הביטוי אהבת השם את עמו. היום אנחנו בדור של תשובה וגאולה, ובאנו מארבע כנפות הארץ, ויש דרגות שונות איפה אנחנו עומדים מבחינה רוחנית. אבל כל הדור כולו, כל אלה שבארץ ישראל, וגם יהודי הגולה מבחינת המנטליות שלהם, ארץ ישראל, עם ישראל עם ארץ ישראל, גם מי שאין לו כיפה על הראש, כל אלה שנמצאים בארץ מאוחדים סביב האמת הגדולה שאנחנו קיבלנו את ארץ ישראל, היא שלנו. וגם ביהדות העולם, התפוצות. אני זוכר ששמענו מאחד העולים מברית המועצות, שסיפר על הימים עוד שהיה מסך הברזל. אז הוא סיפר על שכשהיה מלחמת ששת הימים, אז היהודים ברוסיה, שהיו כבר עשרות שנים, כן, נזכו אותם מכל מיני לימוד תורה וכו', אבל הם הרגישו הזדהות עם ישראל. כאילו, תאר את זה בצורה, הם חזרו על ההישגים, הנה, השגנו את זה והשגנו את זה ואנחנו שם. עם ישראל כובש את ארץ ישראל בחזרה.
אפילו מאחורי מסך הברזל, אנשים שהיו מנותקים עשרות שנים עם כל לימוד תורה וכו', קשורים עם הארץ ישראל. אהבתי אתכם, עם הארץ ישראל הזה. עכשיו דבר שני, כי תאמר אדום, הוששנו, אבל ונשוב ונבנה חורבות, כה אמר השם צבקות, המה יבנו ואני אהרוס, וקראו להם גבול רשעה, והעם אשר זעם השם עד עולם. כלומר, אצל אדום יש צרות שבאות עליהם, והם היבנו ואני אהרוס. וכשרואים את המראה שלהם, אז כולם קוראים להם גבול רשעה, והעם אשר זעם השם עד עולם. כולם מבינים שזה דבר שהיה וזעם השם. נגמר. היה תקופה של הם עוד שווים ובונים, אני אהרוס. ועיניכם תראינה, ואתם תאמרו, יגדל השם מעל לגבול ישראל. אתם עיניכם תראינה את החורבן של אדום, ויגדל השם מעל לגבול ישראל. ואנחנו נשארים האומה שנושאת את שם השם, עם התוכן הזה, עם היושר הזה, עם הקדושה הזאת, ומעל לגבול ישראל. גבול ישראל זה, אתה יכול לפרש את זה על האומה וגם על הארץ. זהו, אנחנו נשארים עם הדגל של כבוד שמיים. יגדל השם מעל לגבול ישראל. בניגוד לאדום, שהם היבנו ואני אהרוס, וקראו להם עם זעום השם, עם ישראל, יגדל השם מעל לגבול ישראל. דרך אגב, המילים האלה, יגדל השם מעל לגבול ישראל, מזכירות לנו מוסד אחד שמאוד מאוד בולט בהווי הישראלי. קדיש, קדיש, זה שחרית, זה נמחה, זה מיירית, זה כל הזמן קדיש. מה זה קדיש? התגדל והתגדל שמי רבה. יגדל השם מעל גבול ישראל. אתה עובר ברחוב יהודי, אתה שומע קדיש. קדיש. תשמע את זה בברית מילה, תשמע את זה בלוויה, תשמע את זה בכל תפילה. יגדל השם, יתגדל ויתקדל. מעל לגבול ישראל. איפה שאתה עובר על יד ברחוב ישראלי, אפילו בחוץ לארץ, או באיזה גינה בארץ ישראל, מה שומע קדיש. טוב, עכשיו נקודה חדשה. או רגע, אני רק מזכיר שהיה כאן ביטוי, ועיניכם תראינה, ואתם תראו יגדל השם. עיניכם תראינה גם את הפגיעה באדום, עם זעום השם, וגם את הקיום הישראלי. אתם רואים, אנחנו, נכון, עברנו הרבה צרות, אבל עם ישראל חי. יש כאן אחר כך פסוק, אני השם לא חליתי ואתם בני יעקב לא קליטה. אנחנו לא עם זעום השם, להפך, אנחנו באמת קמנו בני תודה. בביטוי הזה, יגדל השם מעל גבול ישראל, אני שם לב עכשיו, כתוב כאן, יתגדל ויתקדש, אבל זה גם בלשון עתיד, אפילו בשעות קשות, אבל אנחנו יודעים שיגדל השם מעל גבול ישראל, שזה, כן, כל הנבואות שלנו. גם בזמן השואה, היית תופס ילד יהודי, או שאל אותו מה יהיה, יגיד לך, השם יעזור, בעזרת השם, יתגדל ויתקדש. זה אמת, שעם ישראל נושא אותה בלב שלו. טוב, עכשיו נקודה אחרת.
נקודה של ביקורת. בן יכבד אב ועבד אדוניו. ואז שואל הנביא, עכשיו זה הוא שואל, ואב אני, בשם השם, הוא שואל, אם אב אני, איה כבודי, ואם אדוני אני, איה מוראי, אמר השם צבקות לכם, הכהנים בוזי שמי. ואמרתם, במה בזינו את שמך? אתם רואים עוד פעם, שאלה, תשובה. במה בזינו את שמך? תשובה, מגישים על מזבחי לחם מגואל. ואמרתם, במה גאלנוך? למה אומר? באמורכם, שולחן השם נבזהו. וכי תגישון עיוור, לזבוח, אין רע. וכי תגישון... כי תגישו פיסח וחולה אין רע, אתם מחריבים קורבנות לא מכובדים, לוקחים בהמה, כן, לא, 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 לא מהודרת, אולי אפילו יותר גרוע מזה, אבל עצמו, כלומר, הקריבה עונה לפחתך, תקריב מתנה כזאת לפחה שלך, נראה, הירצחה, או יישא פניך, אמר השם צבקות. ואתה חלונה פני אל ויחוננו, בידכם הייתה זאת, הישא מכם פנים, אמר השם צבקות. מי גם בכם ויסגור דלתיים, ולא תאירו מזבחי חינם. מי ייתן שיקום אחד מכם ויסגור את הדלתות של בית המקדש, ותפסיקו את התופעה הזאת. שמקריבים דברים לא מכובדים. אין לי חפץ בכם, אמר השם צבקות, ומנחה לא ארצה מידכם. כי זה לא מתאים, ולא רק שזה לא מתאים מצד שחושבים בצורה עיונית, אלא כי ממזרח שמש ועד נבואו גדול שמי בגויים, ובכל מקום מוכתר מוגש לשמי, ומנחה תאורה, כי גדול שמי בגויים, אמר השם צבקות. ואתם מחללים אותו, ואומרכם, שולחן השם מגואלו, וניגון עם זה אוכלו. ואמרתם... טוב, רגע, בוא נקרא עלה קצת. ואמרתם, הנה מטלאה, והפכתם אותו, אמר השם צבקות. הבאתם גזול, ואת הפיסח ואת החולה והבאתם את המנחה ארצה אותם מידכם אמר השם וארור נוכל ויש בעדרו זכר יש בעדרו זכר והוא מביא דברים אחרים לא שאין להם ונודר מזובח מושחת לשם כי מלך גדול אני אמר השם צבקות ושמי נורא בגויים ואתה עליכם המצווה הזאת הכהנים, אם לא תשמעו ואם לא תשימו הלב לתת כבוד בשמי, אמר השם צבקות, ושילחתי בכם את המהרה והרותי את פריחותיכם, וגם הרותיה, כי אינכם שמים הלב. הנני גואר לכם את הזרע, וזריתי פרש על פניכם, פרש חגיכם, ונשא אתכם אליו. טוב, אנחנו שומעים את הביקורת, הכהונה לא מכבדת כראוי את הקדוש ברוך הוא. זה לא התמונה האידיאלית של הכהונה. אחד הדברים שכתובים כאן, רגע, אולי לפני זה, קודם שמענו שמול אדום יש ישראל שהם נושאים את ה... כן, את אומה המבורכת, אהבתי אתכם. ובמה זה בא לידי ביטוי? בזה שאנחנו אומרים, יגדל השם מעל גבול ישראל. אנחנו נושאים את כבוד שמיים, וגם בימים קשים, אבל אנחנו יודעים שיחזור...
יחזרו הימים הטובים, והתגדל והתגדל שמי רבה. מה דיברנו קודם? קידוש השם שאנחנו עושים. אז עכשיו הביקורת על הכהונה היא בדיוק על הדבר הזה. אתם אומה שאמורה להיות נושאת את כבוד שמיים, וקדיש, וכן, גדל השם מעל גבול ישראל. ככה מתנהגים הכהנים. הכהן הגדול יש לו את הבגדים כל כך מפוארים, וכל כך צמרת של האומה, שאמורה לרומם אותה, לפאר אותה, לתת את כבוד שמיים. מה יותר מבוקש מכהונה כזאת שזה? לקדש את השם, נמצא כבוד שמיים. ואתם מתנהגים, הוא אומר לכהנים, בצורה שממש הפוכה מזה. אתם מקיימים את עבודת השם שלכם בצורה שמחללת כבוד שמיים. וככה זה המצב בבית המקדש. אחד הדברים שכתובים כאן הוא כי ממזרח שמש, איזה פסוק זה, אני אצלי זה י' א', פסוק י' א', כי ממזרח שמש ועד נבואו גדול שמי בגויים, ובכל מקום מוכתר מוגש לשמי, ומנחת תאורה כי גדול שמי בגויים, אמר השם צבאות, ואתם מחללים אותו. האם באמת הקדוש ברוך הוא מכובד בכל מקום ואתם מחללים אותו? האם אפשר להבין מה שכתוב כאן? כי אומות העולם מכבדות את הקדוש ברוך הוא. אז מי הוא מדבר כאן? איזה גויים? איזה גויים הם מגישים לו מוכים, קורבנות? טוב, יכול להיות שהגויים מסרובים איזה קורבנות, אני לא יודע. אבל איזה עמים הוא מדבר? אפילו אם הם לא מקריבים קורבנות, אבל מכבדים. וחוץ מזה כנראה שהיה גם איזה תופעה של איזה קורבנות או משהו. אבל האם באמת אומות העולם מכבדות את הקדוש ברוך הוא יותר מעם ישראל? אז אני קודם כל, יש בזה דברי חז"ל. יש חז"ל שאומרים שמה שכתוב כאן שבכל מקום מוכתר מוגש לשמי, זה לא שהגויים עושים את זה, בפסיקתא כתוב, וכי יש מנחה בבבל, אלא אמר הקדוש ברוך הוא, הואיל ואתם מתעסקים בהם, אתם לומדים דיני קורבנות, כאילו אתם מקריבים קורבנות. שמואל בר נחמני אומר, זוהי תפילת המנחה, ואין מוכתר אלא תפילת המנחה, שנאמר, תיקון תפילתי צורש לפניך, מסעת כפיים מנחת ערב. כלומר, אז אנחנו שומעים כאן דברים, שהכוונה בכל מקום, שתלמידי חכמים שבכל מקום לומדים
לומדים דיני קורבנות, אז זה כאילו מקשיבים. הואיל ואתם מתעסקים בהם, לומדים דיני קורבנות, כאילו אתם מקריבים קורבנות. זאת אומרת, זה לא שהגויים, אני אומר, זה לא כפשוטו, פשוטו של מקרא זה שיש כבוד השם בעולם ואתם מחללים. אבל חז"ל מפרשים, כתוב כאילו בכל מקום, כמו שאתה שאלת, וכי מקריבים קורבנות בכל מקום, אז זה הכוונה לתלמידי חכמים שמפוזרים בכל מקום שהם לומדים, זה כאילו מקריבים קורבנות. וככה אמור להיות, אבל הכהונה והתפקיד של הנוכחי בבית המקדש בזמן הזה של מלאכי, שם היה מצב לא מכובד. חוץ מזה הזכירו כאן את תפילת מנחה, זאת אומרת בכל מקום מוכתר תפילת מנחה כאילו כתורת לפניך, זה גם כן כבוד שמיים על ידי עם ישראל. אבל עכשיו אני חוזר לפשוטו של מקרא. פשוטו של מקרא שיש כבוד השם בעולם, באומות, וישראל, כמו ששמענו כאן על הכהונה, יש ביקורת. אני חושב שיש כאן משהו שאפשר להבין אותו. כתוב על מי שלומד תורה לשמע, זוכה לדברים הרבה, ואחד מהם זה שלא גס ליבו בתלמודו. מה פירוש? למרות שהוא לומד כל היום, יושב בישיבה, וכל החיים שלו נמצאים שם, אז יכול להיות איזה פיחות בכבוד בבית המדרש שלו, כי הוא שם החיים שלו. מי שבא 5 דקות ביום לבית המדרש, אז הוא מכבד את בית המדרש. אבל מי שנמצא שם כל היום, ולומד כל היום, יכול להיות מצב שלילי, חס וחלילה, שיהיה גס ליבו בתלמודו. אז מי שלומד תורה נשמע, זה לא ככה. אף אחד שהוא כל היום בבית המדרש, בכל זאת הוא מאוד מאוד מכבד, עד הרבה, עוד יותר מאוד. הגויים נמצאים באווירה שלהם, אווירת החול שלהם, בעסקים שלהם, ברמה שלהם, כאילו הם באים 5 דקות לאיזושהי עבודה לשמיים. אז הם עושים את זה בצורה מכובדת. זה 5 דקות בתוך יממה, שיודעים שזה 5 דקות של... אנחנו, להבדיל, עובדים את השם כל היום וכל הלילה, בכל רמך ושצה. ואין דקה שהיא לא חלק מעבודת השם. אז חלק מזה זה בית המקדש. הכהונה אמורה בכל זאת לצאת מאוד מכבוד את כבוד שמיים. הנה בגדי הכהונה של הכהנים, של הכהן הגדול, כל ההוד והדר של המקדש. אז, אבל יש פיחות בדבר הזה, הכהונה עשתה חטאים, אבל זה כהונה בתוך עם ישראל, שכל כולו עובד השם, כל היום, כל הזמן, ואז יכול להיות מצב כזה חלילה שכבוד שמיים לא מקבל מספיק ביטוי. כי זה לא שהוא בא 5 דקות ביום, כמו באומות העולם. הוא נמצא כאן בתוך החממה הזאת כל היום, והנה אמרנו, יש שבח למי שעוסק בתורה נשמע לפני שאלה זה מוצר, שלא גס ליבו בתלמודו. אבל לפעמים זה לא ככה, חס וחלילה. מה שהוא מתאר כאן על המקדש, זה מצב שגס ליבו בעבודתו. אני חושב שאחרי ששמענו את ההשוואה לאדום, ושמענו שאנחנו אמורים להיות עם כזה של יגדל ויתקדש,
של כבוד שמיים, אז אני מבין את הראשוניות של הנושא הזה, שעכשיו הוא בא ואומר, יש כאן משהו יסודי שצריך תיקון, והוא אילו הקדמה לכל התורה כולה. אם מקיימים את כל המצוות, אבל נפגע היחס של כבוד לשמיים, אז זה משהו מאוד יסודי. כבוד שמיים אמור להיות הקדמה לכל המצוות, לכל עבודת השם. ועל זה אומר ביקורת, והכהונה שהיא אמורה להיות מובילה את האומה בכל, בכל עבודת השם, בצורה מכובדת, קדושה, טהורה, אם היא ככה נראית, אז כן, אז זה יש ביקורת. והנה עכשיו בקשר לזה, עכשיו הנביא מזכיר את האידיאל של הכהונה. האידיאל של הכהונה זה אהרון הכהן, כן? זה שבט לוי, והוא אמור להיות המופת לכל דורות הכהונה. וכרגע המצב שהוא תיאר זה לא בדיוק ככה. הנה הפסוקים הבאים, וידעתם כי שילחתי עליכם את המצווה הזאת, להיות בריתי את לוי, אמר השם צבקות, ולקיים את הברית כראוי, בריתי הייתה איתו, החיים והשלום, ואתנם לו מורה ויראיני, ומפני שמי ניחתו. האידיאל של הכהונה, כן, אתן לו מורה ויראיני, והוא מכבד את שמי, תורת אמת הייתה בפיו, ועוולה לא נמצא בשפתיו. אהרון הכהן, כן? תורת אמת הייתה בפיו, ועוולה לא נמצא בשפתיו. בשלום ובמישור הלך איתי, ורבים השיב מאבון, כי שפתי כהן ישמרו דעת, ותורה יבקשו מפיו, כי מלאך השם צבקות הוא. זה הדמות של הכהונה, כן? שלום ומישור, ויראת שמיים, לפני שמי ניחתו, שפתי כהן ישמרו דעת, תורה יבקשו מפיו, מלאך השם צבקות. זה האידיאל של הכהונה. ואתם סרתם מן הדרך, הכשלתם רבים בתורה, שיחדתם ברית הלוי, אמר השם צבקות. וגם אני נתתי אתכם נבזים ושפלים לכל העם, כפי אשר אינכם שומרים את דרכי ונושאים פנים בתורה. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אומר, אם אתם מתנהגים ככה, אז גם הכבוד שמייחסים לכם הוא בעצם, עכשיו עובר לנושא אחר. הלא אב אחד לכולנו, הלוקל אחד בראנו, מדוע נבגוד איש באחיו לחלל ברית אבותינו? לכאורה, אם הייתי רואה את הפסוק הזה לבד, הייתי אומר, יש כאן ביקורת על בן אדם לחברו. בן אדם לחברו, אב אחד לכולנו, אל אחד בראנו, והיחסים צריכים להיות בהתאם לזה. כולנו בעצם נושאים את השורש, את האב אחד לכולנו, עם המעלה שלו, עם הכוונה לאברהם אבינו, אולי אפילו לאדם הראשון. ויעקב. ויעקב. ויעקב, גם כולנו בני איש אחד אנחנו. זה לא אומרת העולם, הוא בכל זאת מקפיד את זה באיזה מקום. לא, עכשיו אני יכול לפרש שהכוונה לתוך עם ישראל. נכון, יש כאן נקודה קצת כלל אנושית, כל אחד בראנו. אבל משתמשים בפסוק הזה כדי להגיד שכולם בני אומות העולם, אבל אני רואה פה
הפסוק השני מקביל את זה. זה לא קביל ככה. כן. מדוע נבגוד איש ואחיו לחלל ברית אבותינו? זהו, ברית אבותינו זה לא אותו. כן. אבל עכשיו נראה, לכאורה, אם היה הפסוק הזה לבד, הייתי אומר, זה ביקורת על המצב של היחסים בין אדם לחברו. אבל נראה עכשיו שזה עובר לנושא יותר מסוים. בגדה יהודה ותועבה נעשתה בישראל ובירושלים, כי חילל יהודה קודש, קודש השם אשר האם, ובעל בת אל נחר. נישואי נשים נוכריות. זה מה שראינו, שעל סמך זה רב נחמן בר יצחק אמר, שסביר שמלאכי זה עזרא. עזרא טיפל בנושא הזה, כשהייתה שיבת ציון, הנושא הזה היה במצב כאוב, ועזרא טיפל בזה. אז לכן רב נחמן בר יצחק אומר, כמו רב יהושע בן קורחה, שסביר שמלאכי זה עזרא. אבל ראינו שרבנן חולקים, מלאכי זה מלאכי. ככה אמרים רבנן. כל פנים, מה כתוב כאן על נישואי תערובת כאלה? בגדה יהודה ותועבה נעשתה בישראל ובירושלים, כי חילל יהודה קודש, קודש השם אשר האב, ובעל בת אל נחר. לתת אישה גויה, ובעל בת אל נחר. יחרת השם לאיש אשר יעשנה, ער ועונה מעולי יעקב, ומגיש מנחה לשם צבקות. זאת אומרת, אם יש חטאים בנושא הזה, אז אם הוא, אם הוא שם אדם מישראל, אז יחרת השם ער ועונה מעולי יעקב. ואם הוא כהן, אז יחרת השם אותו להיות מגיש מנחה. ממשיך הנביא ואומר, ממשיך את הביקורת, וזאת שנית תעשו, כסות דמעה את מזבח השם, וכי בענקה מעין עוצנות אל המנחה, ולקחת רצון מידכם. ואמרתם על מה? על כי השם העיד בינך ובין אשת נעוריך, אשר אתה בגלת הבא, והיא חברתך ואשת בריתך. מפרשים פה את הפסוק, כשעלו ישראל משיבת ציון, ונשות ישראל, כל הצרות שעברו עליהם, והשמש שיש זפתן, אז נהיו שזופות וכאילו שחורות, ונשאו נשים נוכריות, שהיא הייתה כאילו האישה היפה, וזה פגע בכבודם של בנות ישראל, היא נהייתה, כן, דרוקה כזאת בבית, ובאו הנשים האלה המסכנות, באו בדמעותיהם אל המזבח, כסות דמעה את מזבח השם, המזבח התכסה בדמעות שלהם, בכי והנקה. ואז איזה מזבח זה, איך הוא יכול למלא את תפקידו? מעין עוד בנות אל המנחה ולקחת רצון מידכם. המנחה שמגישים המזבח כזה לא עובדת. תגיד השם בנך ובן אשת נעוריך אשר אתה בגלת הבא, והיא חברתך ואשת בריתך. עכשיו יש כאן פסוק לא פשוט מבחינת הלשון שלו, ולא אחד עשה ושהרוח לו, ומה האחד מבקש? זרע אלוקים ונשמרתם ברוחכם, ובאשת נעוריך אל לבגוד. אני אקריא לכם את רש"י
שואה שלומר. ולא אחד עשה הקדוש ברוך הוא לאדם בחווה תפילה, ושאר הרוחות והנפשות לי היו מאדם הראשון יצאו כולם. כן, הקדוש ברוך הוא ברא את האדם בחווה תחילה, ומזה יצאו כל האנושות. אז המוסד הזה של, של איש ואישה, כל כך מכובד, כל כך שורש לכל האנושות. ומה האחד מבקש? בהתאם לזה הקושייה והביקורת. מה האחד שבזוג, שבזוג מבקש למצוא עלילות לאשתו, שהיא בת זוגו, שהוא זרע אלוקים? מהו תואבה שמבזה אותה? כלומר, המוסד הזה של הבית, של המשפחה, זה מוסד שנוצר בידי שמיים, מזה יצא כל האנושות. ועכשיו, בתוך המצב הנוכחי, שאנשים בוגדים בנשותיהם, אז זה זרע אלוקים אנשים האלה המסכנות. זה לא בסדר. מה האחד, האחד שבבית, האיש, הגבר, מבקש, מה הוא עושה לזרע אלוקים? ונשמרתם ברוחכם ובאשת נעוריך אל לבגוד. כי שנא שלח, אמר השם אלוקי ישראל. אם יש לך בעיות עם האישה ואתה ככה מתנהג, עדיף שתגרש אותה. וכיסה חמס על לבושו. אתה כאילו פורס את חסותך על האישה, כאילו אשתך, והחמאס שאתה מתנהג איתה מכסה את הבגד, ככה לא מתנהגים. אתה אשתך, אתה פרסת עליה את חסותך, והחמאס מכסה את הבגד הזה, שלא, ככה לא מתנהגים. ונשמרתם ברוחכם ולא תבגודו. יש כאן ביטויים שאנחנו לא מכירים אותם בדרך כלל בתורה, כלפי אשתו. חברתך, חברה שלך, אשת בריתך, איך הם מתנהגים, כשבעצם זה המשמעות של איש ואישה, כן? חברתך, אשת בריתך, זה מושג הבגידה, ההתייחסות כזאת, זה בגידה. עכשיו, אז אני מזכיר את הסדר. היה כאן פסוק אחד שאמרנו עליו שהוא בא לדבר על בן אדם לחברו. אחר כך הייתה ביקורת על זה שנושאים נשים נוכריות, זה נקרא בגדה יהודה, ותועבה נעשתה בישראל. יחילל יהודה קודש, קודש השם אשר האל, ופעל בתל נחר. אחר כך זה עבר. זאת שנית, חוץ מזה, זה פגע קשות בבנות ישראל. אז יכול להיות שהפסוק הזה שאמרנו עליו שהוא מדבר על בן אדם לחברו, יש לו משמעות אחת כללית, ואנחנו יודעים שהבית השני חרב על שנאת חינם, אבל חוץ מזה יש לו, זה מגיע בסופו של דבר לבית, הבית, אם כן, אישה נוכרית בבית, בחילול כבודה של בת ישראל, אז הפסוק הראשון של הבן אדם לחברו, אני יכול לראות בו גם אמירה כללית על סיכון שצריך, אבל גם להתייחס לנושא הזה של מה קורה בבית. הבן אדם לחברו הכי גדול זה הבנית ואשתו. אחד הדברים שאדם אוכל שרותן בעולם הזה, והשם קיים אותו לעולם הבא, אחד הדברים, והרב שלום, אתה הכי במקום הכי בולט שצריך להיות הבן אדם לחבר הזה מי איש אישה.
אם אני לא טועה, אז אני שמעתי על הרב אוירבך, אנחנו זכינו להיות השכנים שלו, בשער הכסף, בירושלים. אז אני לא זוכר, אני חושב, אם זה שאמר לי את זה, אמא שלי, או שהרב אוירבך, לפני שהוא נכנס הביתה, היה לו מדרגות כאלה, ולא את הביתה. לפני שהוא נכנס הביתה, הוא נעצר, ואילו מתכונן, כן, הוא נכנס הביתה, טוב הבית, הוא, כן, כבד אותה, ונעקר אותה. אילו לעצור רגע לפני הדלת ולחשוב מה, איזה דבר גדול אני הולך עכשיו לקיים. אני אומר את זה, אני מרופל, אני לא זוכר. הסיפור ידוע, זה נכון, תפס ככה. מה? שהוא היה עושה לפני שנילה, אתה מגיע למצוא, לעשות את עצמו, לעשות את זה. הוא גם היה מכבד, ממש... כבד כל אדם. לא רק אתה מכבד, מכבד זה מלמוד, אהבה. הוא החותן של הרב גולדברג, שנפטר לפני כמה שנים. ויש להם קווים משותפים גם בעניין הזה של השניות. הוגעתם השם בדבריכם, אני רק קצת נכנס לנושא הבא. הוגעתם השם בדבריכם ואמרתם במה הוגענו, תשובה, באמורכם כל עושה רע טוב בעיני השם ובהם הוא חפץ, או היה אלוקי המשפט. אתם אומרים, מדברים דברים שמייגים את השם, כאילו, מה אתם אומרים? מה קורה פה? לא מאנישים את הרשעים, הם חוגגים, ואז מה? כנראה שכל אחד שעושה רע הוא טוב בעיני השם, או היה אלוקי המשפט. אם הוא לא טוב, אז למה לא עושים לו, למה לא עוצרים אותו, למה לא מענישים אותו? עולם הפוך הייתי, כי זאת הקושייה של העם ישראל. שעל זה אומר הקדוש ברוך הוא, מי שככה מדבר, הוא מוגיע את השם. אנחנו יודעים שיש ימים שהרשע חוגג, אבל צריך קצת סבלנות, שאחר כך זה מקבל את טיפולו. אז זה כל פנים מייגע את השם שככה מדברים, כל עושה רע טוב בעיני השם, או היה אלוקי המשפט, איפה הצדק, איפה המשפט. אז על זה אומר הנביא, הנני שולח מלאכי ופינה דרך לפניי, ופתאום יבוא אליך לא, האדון אשר אתם מבקשים, ומלאך הברית אשר אתם חפצים, הנה בא, אמר השם צבקות. ומי מחלקל את יום ואור, ומי העומד להיראותו, כי הוא כאש מצרף וכבורית מחבשים. וישב מצרף ומתאר כסף, ותיאר את בני לוי, וזיקק אותם כזהב וכסף, והיו לשם אנשי מנחה בצדקה. תרבה לשם מנחת יהודה וירושלים, ימי עולם ושנים קדמוניות. וכאילו, המענה של הקדוש ברוך הוא, עוד מעט, כן, יבוא התיקון הזה שאתם, עליו אתם שואלים, ואז יהיה תיקון רבתי, כן, צריך להתכונן לזה, ולתקן את דרכינו. טוב, אבל עכשיו לא נאריך בעניין, בעזרת השם. זה בדיוק מתאים לערב ראש השנה, לציפייה לישועה, בעזרת השם. אז זה...
שנזכה בעזרת השם שזה יהיה בנועם השם עלינו. מעניין שבנושאים האלה הנביא האחרון נפרד מעם ישראל. נכון. כן, וגם הבן אדם לחברו, שהבית השני נחרב על שנאת חינם. תודה רבה. תודה רבה.